אתה יכול לב. נורא שתודה רבה, הקב"ה ברוך הוא על כל הניסים שהוא עשה איתי. זה לא פגע בעמוד השדרה, שבדיוק התכופפתי, הייתי על הרצפה, וכל השאר הזה שפרסמו. ודבר שאני תודה למשפחה, על כל העזרה ועל הכל. תודה לבית חולים, על כל מה שהכניסו את המרכז, הציוק, כל הטיפול, האחיות. ותודה לעם ישראל שהתפללו לרפואתי, שזכותם נראה לי שיצאתי. בטוח שיצאתי. תודה רבה.